שלום אינטרנט, אני זיו גיטרו, מחר יש לי יום הולדת, ולא על זה אני רוצה לדבר איתכם. כן, אז מחר יש לי יום הולדת, זה יהיה מגניב, אני מקווה מאוד, אני לא יודע מה בדיוק אני איך לעשות. אז בוא נפסיק ונדבר על דברים אחרים, אני רוצה לדבר איתכם על הסרט לימיטלס שראיתי בסוף השבוע האחרון, שזה היה השבוע שעבר, סוף שבוע הזה, יום שישי, הקודם. זה שהיה אחרי יום חמישי כשהוצאתי את התוכנית הקודמת. הסרט הזה בוים על ידי ניל ברגר. הסרט היחיד שראיתי שלו זה אילוז'ניסט, וסניתי אותו. לימיטלס, בכיכובו של ברדלי קופר ורוברט דה נירו, הוא סרט דל כוכבים. למעשה אלה שני האנשים היחידים שממש מוכרים. אפשר לראות שם גם את אנה פריי, שיחקה בסדרה שלא שרדה יותר מדי, ושמה פושית די אז אם ראיתם את זה אתם תאהבו אותה. את לימיטלס מדבר על בחור בשם אדי מורה. אדי הוא סופר, באמת סופר, הוא מתחיל את הסרט שלו בכך שבעצם יש לו כבר חוזה, אבל הוא לא מצליח לכתוב שום דבר, והוא חי בתוך אשפה. באופן כללי, הבית שלו נראה די זוועה, והוא בעצם לא יוצלח. כל זה משתנה כשהוא פוגש את ג'וני וייטוורת, שהוא בעצם האח של האקסיט שלו, אשתו לשעבר, שזאת אנה פרייל. והוא נותן לו איזשהו סם, סם מיוחד שאין לו שם. הסם הזה גורם לאדי לקבל פגישה לכל המוח שלו. ברגע שאדי לוקח את הסם הזה, נפתחות לפניו כל מיני אפשרויות, הוא רואה דברים שהוא לא ראה קודם, בעצם הוא רואה את העולם ואת המציאות בצורה מלאה וטובה יותר, וכך הוא מצליח לבסס את עצמו, לא רק כסופר מצליח, כי הוא כותב את הספר תוך 4 ימים, אלא גם כברוקר. אני אהבתי את הסרט הזה, אשתי לא כל כך אהבה את הסרט הזה. אני חושב, היא חשבה שאדי הוא שחצן מדי. אני חושב שהיא רצתה שיקרה לו משהו רע. אבל בכל מקרה, אדי מתמכר מן הסתם לסם הזה. בלי הסם הזה לא כדור אחד שלוקחים אותו והכל משתנה. לא, לא, לא. צריך לקחת אותו כל יום, ואדי גם לוקח יותר מזה. עכשיו, התחלתי לחשוב באיזשהו שלב שהדבר הזה מדבר על ההשפעה שיש לסמים על הגוף שלנו ועל המוח שלנו, ואיך שזה לא בסדר לקחת סמים. אבל הוא ממש לא הולך שם. למעשה, המסר הסופי של הסרט הוא ספק אהדה לסם הזה וספק בוא נעשה משהו אחר לגמרי. וזה העלה לי שאלה אחרת לגמרי. כל העניין הזה של העצמה אישית דרך טכנולוגיה. כי סמים בסופו של דבר הם רק עוד סוג של טכנולוגיה. אז כן, באופן כללי אני בעד הדברים האלה. לא סמים, אבל כן כל מיני טכנולוגיות שיכולות לשפר את הגוף שלנו. ואם תרופות מסוימות יכולות לעשות את זה גם, אז נהדר. אז אני לא יכול שלא לקוות לרגע שבו תהיה לנו טכנולוגיה כזו, או על ידי כל מיני צ'יפים שנדחוף לנו תוך הראש, או כדורים, אם צריך כדורים, אין לי בעיה ממש גדולה עם כדורים, במיוחד הם שקופים ומגניבים כמו אלה של לימיטלס. אין סיבה שלא נוכל לרוץ יותר מהר ולהיות חזקים יותר ולחיות שנים ארוכות יותר, ושהמוח שלנו יישאר נקי וחד וטוב יותר. תחשבו על מה היינו יכולים להשיג אם היה לנו את היכולת ואת הדחף לעשות דברים יותר מאשר לשבת בסלון כמו תפוחי אדמה. יכול להיות שהיינו מרימים כל מחאה לפני הרבה יותר זמן. ואם אנחנו מדברים על כל מחאה, אני רוצה שתראו את הסרטון הקצר הזה. There's only one country in the heart of the Middle East that has no tremors, no protests, and that's Israel. The only one where we respect human rights. Everybody's equal under the law. It has a strong military because it has a strong society. אז ראש הממשלה ניסה לספר לכולם שבמדינת ישראל אין מהפכות, כי יש לנו דמוקרטיה נהדרת וצבא נהדר וכל מיני דברים נהדרים אחרים, ועובדה, אני לא יודע אם שמתם לב, יש מחאה. והמחאה הזאת לא שוקטת, היא רק צוברת תאוצה. אני הייתי שם לפני כמה ימים וישבתי והקלטתי את Phones in Space, יחד עם דידי חנוך, שותפי לפודקאסט וחברי הטוב. להיות שם, לראות את כל האנשים שנמצאים שם, דתיים ולא דתיים, שמאלנים, ימנים, כולם ביחד נמצאים במקום אחד, מאכילים אחד את השני, שרים ומדברים אחד עם השני. אני חושב שזה הדבר המלהיב ביותר במהפכה הזאת. אנשים מדברים אחד עם השני בכבוד ומנסים למצוא פתרון, וזה כל כך נהדר לראות את הדבר הזה. וזה מביא אותי לשאלה אליכם. תגיבו למטה וספרו לי מה אתם חושבים שאנחנו צריכים לעשות, לאיפה אנחנו צריכים לקדם את זה. וכשאני אומר אנחנו, כן, אנחנו, גם אם אתם לא יושבים באוהלים, אתם עדיין חלק מהמחאה הזאת, כי בסופו של דבר נראה שיש רוב מוחץ לתמיכה במחאה. אנחנו ניפגש פה ביום חמישי, תזכרו להגיב למטה ולהירשם, ואנחנו נתראה. ביי ביי.